שבלולי שמח. כתבה ריקי זקן. עננים לבנים בשמיים מצטופפים, כאשר הם יתנגשו יתחילו טפטופים. ושבלולי קט שמח מחכה את הגשם בביתו לארח. מקרצף מנקה ולגשם מחכה. שבלולי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. אך היה הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלולי קט כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים בשמיים מצטופפים, והנה באו טפטופים. שבלולי קט שמח את הגשם בביתו לארח.